לכבוד מרן ראש הכל השביתה. איפה השפיים כולה? לכבוד ראש הכל השביתה. יוציא תורה ויאדיר ושלום חיים וחיים וחיים ושובו חיים ושלום יום וסיפו לה חיים ושלום ויוי ויסיפו. ברשות הציבור החשוב והאברכים היקרים, אני מצטער אם יש כאלה כאן אורחים שהם לא יודעים לדבר, לא מבינים עברית, אבל אולי שאחרים יעזרו להם. נראה לי שרובם כן מבינים עברית. אני תמיד רגיל לקרוא לאברכים, אני אוהב לומר את זה, האברכים היקרים. גם האברכים עצמם בכולל יודעים שבדרך כלל כשאני כותב דף אני משתדל לכתוב לאברכים היקרים. אברך זה דבר יקר. אני לא יודע כמה באמת יודעים כמה אברך זה דבר יקר, אבל בכל אופן אני יודע ומשתדל לדעת שאברך זה דבר יקר מאוד. להיות אברך שיושב ועמל בתורה כל היום זה זכות. לא כל אחד זוכה להיות אברך שיושב ועמל בתורה, כמו שלהבדיל לא כל אחד זוכה להיות עורך דין, או לא כל אחד זוכה להיות פרופסור או איזה מנהל בכיר. גם לא כל אחד זוכה להיות אברך שיושב כל היום ועמל. ואחרי כל הדברים האלה שדיברתי, אין לנו אלא לקוות שהכל בעזרת השם ימשיך ויגדל, ואשרי מי שיוכל לסייע למקום הקדוש הזה, שבאמת הוא נותן את תרומתו לתורה ולהגדלת הלימוד נטו. ויהיה רצון שהימים האלה, ימי חנוכה, ימים של אורה, ואין אורה אלא תורה, שנזכה כולנו בעזרת השם בזכות האור של חנוכה להתעלות בתורה ויראת שמיים בביאת גואל צדק, אמן. תודה רבה. איפה לראות הכפיים, הדברים הנפלאים, היוצאים מן הלב, ונכנסים מן הלב. שהקדוש ברוך הוא יריד נבל בטוב ושותיו הנעימים לכבוד ראש הכולל במרדכי, השם ישמרהו ויחייהו. יש לנו הכבוד והעונג להזמין את מי שעושה ימים ולילות או ימים כלילות למען עם ישראל, למען זיכוי רבים, למען להקדים תורה ולהדירה. מורן ורבותיי, מגיע הרבה מחיאות כפיים, הרב אביגדור יוניו שליטה. איפה מחיאות הכפיים? בכבוד. כולם לכבוד מרן ראש הכל השביתה. איפה הידיים מכולם? גם אתם בצד כולם. קהל נכבד, ברוכים הבאים וערב טוב. לפני כחודש קראנו פרשת תולדות בפרק כ"ז, פסוק מ"ג, ואמכור את בכורתנו בעזרת השם, כל אחד שיוכל להפסיק תבוא על הברכה, כי זה המצווה הגדולה, כמו שאמרנו, שהאדם שנותן לתורה בורא אור, שמאיר מתחילת העולם עד סופו. כאן חזק וברוך וישר כוח לכבוד מרן ראש הכל השביתה.
הרב אביגדור יונה ושליטה בשם הרבנן ורבנן נאחל לכבוד הרב ברכת דמות איתנה ויזכה להגדיל את האור האדירה, אמן ואמן. אמן ואמן. אנו מברך אחד בברכה לכבוד הרב הגאון הרב משה פתיחי שיטה, ראש מוסדות תורת משה, בברכת ברוך הבא בשם אני רק מסיים. הרב הולך אל היהודי השלישי באותו דבר. ברכת ברוך הבא לכבוד הרב הגאון, מרן אביר הרועים, כבוד הרב הגאון הרב יעקב יוסף שליטה, בשם מרנן ורבנן, ברכת ברוך הבא לכבוד מורנו ורבנו שליטה. לכבוד מרנן ורבנן שליטה. קהל קדוש, ביום מיוחד זה אנחנו רוצים להזמין את כבוד הרב הגאון הרב זלמן נחמיה גולדברג שליטה לכבוד לכבוד מורנו ורבנו. גם מגלות, כמובן, ברוך השם, אנחנו נגיע לארץ ישראל ולהשתתף בשמחת כמו שעכשיו הקהל משתתף בסמכת תורה, ויזכה לבנים, בנות, נבקש שוב שקט בצד של אנשים, קצת שקט. בני חכמים, עוסקי בתורה, והם בעצמם יהיו תלמידי חכם. מי שאוהב תלמיד חכם, הוא בעצמו יהיה תלמיד חכם. ברוך השם, הלוואי שנתקיים ונראה ונזכה לראות את זה בעינינו, אמן. ואמן לקראת חזק וברוך ויישר כוח לכבוד הרב הגאון הרב גולדברג שליטה, בשם מרנן ורבנן נאחל לכבוד הרב ברכת דמות איתנה ויזכה להגדיל את הרב. חזקי הרבים, ראש מוסדות חזון יעקב, בנם של קדושים, הרב הגאון רבי יעקב יוסף שליטה בכבוד לכבוד מורנו ורבנו. ברשות כבוד הרבנים הגאונים, ברשות מורנו ורבנו הגאון זלמן נחמיה גולדברג, ברשות ידידי ואהובי הגאון הרב אביגדור, ראש הכולל, חברים יקרים, קהל קדוש ונכבד. אתמול קראנו בפרשה שראו מרחוק האחים את יוסף, אמרו ועתה לפני ונהרגהו. הפסוק מסיים ונראה ראינו קומץ קטן של אברכים יכולים להכפיל ולשלש. הצוות של תלמידי חכמים שנמצאים בכולל מכוחם, בוטן,
מבקשים את החברים שיבואו לעזרת השם לגידולים, ועל ידי זה בעזרת השם נזכה למלך המשיח במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן ואמן. חזק וברוך לכל מורד ורבנו, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו וטוב.
את התעודות לאברכים הקדושים, הרב הגאון ויעקב יוסף והרב הגאון הרב קולברג. כל אחד יחלק תעודה לכל אברך.